פרשת השבוע היא פרשת בשלח. ויש כאן פסוק שהוא בעצם הציר שסביבו סובב הכל. היש השם בקרבנו עם עין. כך תמהו בני ישראל. מה זאת אומרת, היש השם בקרבנו עם עין? כל עשרת המכות המפורסמות, כל יציאת מצרים המדהימה, שבירת עולו של מלך שהיה שולט על כל העולם, הכל היה בידו. ועוד הם שואלים, היש השם בקרבנו עם עין? התשובה היא נכון. באמת הם צודקים במרכאות, מנקודת מבטם. מפני שכל פעם אחרי נס, היה משבר. אחרי עשרת המכות, כולם יוצאים ביד רמה. והנה, עומדים מול ים סוף. מאחוריהם המצרים, מלפניהם הים. ואין הדרכה ואין הנחיה. עמוד האש והענן עמדו. לא נכנסו לתוך המים. אז מה עושים? עברו את הים. שירת הים. נס עצור. יכול להיות יותר טוב מזה? והלכו שלוש ימים במדבר ולא מצאו מים. אין מים. הרי עמוד הענן מנחה אותם, עמוד האש מנחה אותם. הקדוש ברוך הוא לא יכול להוביל אותם למקור מים. הרי ליד זה יש אלימה ושם 12 עינות מים ושבעים דברים. אז מדוע מוביל אותם למקום שאין מים? כאילו נעלמה השגחה, יש השם בקרבנו, עם עין. ואז לפתע משה רבנו מקבל הוראה להפוך באמצעות העץ את המים המרים למים מתוקים. רק זה נגמר, ושוב, אין לחם. כל פעם יש, ואז אחרי שכל הניסים יתהוו, ויבוא עמלק וילך עם ישראל ויפידים. ולא נזכר שם שם השם, רק בסוף, כתוב זאת זיכרון. ויאמר השם למשה, כתוב זאת זיכרון בספר. עד אז כאילו נעלם. מה אנחנו רואים כאן? התגלות והיעלמות. יש הופעת יד השם, והיעלמות יד השם. ועם ישראל היה נבוך, היש השם בקרבנו עם עין. אבל הקדוש ברוך הוא כעס על האמרה הזאת. מדוע? ומה הייתה המחשבה האלוקית? להביא את עם ישראל לאמונה בהשם בדרך עצמאית. לא מפני שהתרחשו ניסים ונפלאות, כי זה לא נקרא שהם מאמינים בהשם בכוח האמונה העמוקה. משל לאדם שמלמד את הבן שלו לשחות. כל עוד הוא תומך בו, הילד לא ילמד לשחות. המטרה היא שהוא ישחה לבד, לא שכל הזמן אביו יתמוך בו. המטרה היא שעם ישראל יאמין בהשם גם ללא ניסים. הניסים הם רק פוש ודחיפה מדי פעם להראות להם שיש בורא לעולם. אבל זה צריך להעמיד אותם על הרגליים. אז בעצם עיקר העיקרים זה הזמן שבו לא רואים את יד השם. ואז בעצם מתגלה האמונה העצמית שבשבילה עם ישראל צריך להגיע למדרגה הזאת של להאמין בהשם גם כשלא רואים את ניסיו. הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה רק כדי להרים אותך שלא תיפול. אבל אתה צריך להיות עצמאי. ולכן בארץ ישראל הניסים היו נסתרים. הם נלחמו. הם גידלו מטעים. הם בנו בתים. כי המטרה היא להאמין בהשם גם ללא ניסים. שבת שלום ובורך.